אלינו של אלעד, דוקטור ליסון, צבי מזהל, ואחרים שנמצאים כאן על הכיפאק, יונתן. מראש סיכמנו שיש לי רק דקה אחת, ויש בעיה להציג בדקה אחת את השופט טירקל. יש פה איזה סימרון שאני צריך להתמודד איתו, אז אני רק אומר בביוגרפיה קצרה, שמה שאני מכיר, הידע הכללי שלי, שהיה נשיא בית המשפט המחוזי בבאר שבע. כל מה שאני טועה יש את ההזדמנות לתקן. כן. אחר כך, שעה לתקן. וכמובן שופט בית המשפט העליון. זה שני דברים שמאוד רלוונטיים לפורום הזה. האחד שבגינו הזמנו אותך להרצאה הזאת, הספציפית הזאת, והיא שהיה יו"ר הוועדה לבדיקת המשט, מכוני מרמרה, ספינת המרמרה, ועל זה ביקשנו ממנו כאן להציג את עיקרי המסקנות שלו והניתוח שלו, ונשאיר זמן גם לדיון ולשאלות. השני, שהוא יו"ר הוועדה המייעצת למינויים בכירים. כיוון שאנחנו כאן בית ספר למנהיגות, ואצלנו לומדים רק הבכירים לעתיד, ואנחנו מקווים שאתה תיפגש איתם עוד פעם בעתיד. אז אנחנו שמחים מאוד שאתה בפורום הזה. אנחנו ביומיים שנוגעים בהיבטים אסטרטגיים, מדיניים, צבאיים, היבטים בעיקר צבאיים, גם אתיים וגם אסטרטגיים, ובעצם הנושא של המרמרה פוגש גם באיזושהי הקשר של הערכות אסטרטגיה, וגם בשאלה של דיני מלחמה וההתנהלות בהקשר הזה של צה"ל, והביקורת שהייתה אחרי זה והעבודה שאתה עשית. אז בבקשה. כן, ערב טוב. אני רק רוצה שני תיקונים קטנים, שהוועדת המשט מכונה ועדת טירקל, וגם הוועדה לאישור מינויים בכירים, שזה לא כל המינויים, זה רק 7 המינויים הבכירים של המדינה, רמטכ"ל, מפכ"ל ועוד. אבל יש לי עוד איזה 10 בערך כאלה. רק בתור דוגמה, עומדים לצאת שטרות חדשים. בישראל אני יושב ראש הוועדה המייעצת של בנק ישראל, שמחליטה על השטרות והמטבעות של ישראל, איך הם יראו. ויש עוד כמה. אז נעבור לעניין. הוועדה, כמה מילים על הוועדה ועל הקמת הוועדה. הוועדה שאני נקרא לה לשם הקיצור ועדת המשט לא סיימה עדיין את עבודתה. היא סיימה את עבודתה רק לעניין השאלות הראשונות שהוצגו להכרעתה, שזה היה הטלת הסגר על עזה, והדבר השני ההשתלטות על המרמרה. האם הפעולות האלה היו בהתאם לכללי המשפט הבינלאומי? אבל החלק השני, הנושא השני שהוא עבר להכרעת הוועדה, הוא כיצד חוקרת ישראל תלונות על הפרת זכויות אדם, והמנגנונים שבאמצעותם ישראל חוקרת את הדברים האלה, האם הם בהתאם לכללי המשפט הבינלאומי. על החלק השני הזה אנחנו עובדים כעת, ואני מקווה תוך החודשים הקרובים לגמור את זה. זה נושא הרבה יותר גדול וקשה ממה שניתן לחשוב. רק פשוט כדי לתת קצת יותר פירוט על הנושא הזה. אם יש תלונות מהסוג הזה, אז הן נחקרות, לדוגמה, על ידי משטרת ישראל. הן נחקרות על ידי השב"כ. הצבא יש לו את מצ"ח. יש כל מיני גופי חקירה. יש ועדות חקירה וועדות בדיקה צבאיות למשל. כל הנושאים האלה נבדקים בכל מיני צורות. את כל המנגנונים האלה, שבעצם מעל כולם עומד עוד מנגנון אחד שמפקח עליהם, שזה בג"ץ. את כל זה אנחנו בודקים בחלק הנוכחי. עם הדוח, החלק הראשון שלנו שהתייחס לסגר ולמרמרה, זאת החוברת. הוא היה 245 עמודים בנוסח העברי. אני חושש שהחלק השני ישתרע על אולי 500 עמודים. דרך אגב, יש לי נחת גדולה מהצורה. אני הייתי מעורב בעניין הזה בכל דבר, לא רק בכתיבה, גם בעיצוב. והחלטתי שאנחנו צריכים חוברת עם גלי ים
שמיים שזה יתאים לעניין. מה שמייחד את הוועדה הזאת לעומת כל הוועדות הבדיקה והחקירה האחרות שהוקמו בישראל, זה שהוועדה לא הוקמה בגלל איזשהו לחץ ציבורי. אף אחד בציבור לא היו לו תלונות. כמובן, התקשורת הישראלית, ואני גזרתי על עצמי לא לבקר יותר את התקשורת הישראלית, שאני ביקרתי אותה בלי סוף בהמון פורומים. התקשורת הישראלית כמובן היו לה טענות. מהרגע שהייתה השתלטות על האונייה, היו טענות. המומחים שיושבים בעיתונים, כל מיני, לא פעם חבר'ה צעירים שאין להם מושג. הם למשל ידעו, אם אני מדבר על הצד המשפטי, הם למשל ידעו שאסור להשתלט על אונייה במים בינלאומיים. איך הם ידעו את זה? הם ידעו, כי הם יודעים כל דבר יותר טוב. מה ששייך לצד המבצעי, אני רק מביא דוגמאות, הם למשל ידעו שהשתלטות על ידי הורדת חיילים ממסוקים זה דבר חסר שחר לחלוטין, והם כמו ברווזים במטווח וכולי, כמו שתיארו את זה. העובדה חסרת החשיבות שאנשי חיל הים התייעצו עם המומחים של חיל הים האמריקאי, שזה חיל ים שיש לו איזושהי, למומחים שלו איזושהי הבנה, והם חשבו שזו הדרך הכי טובה. זה חסר חשיבות, אפשר לכתוב מה שרוצים. טוב, אם לחזור לענייננו, לא הייתה דרישה ציבורית ולא הייתה ביקורת ציבורית, והכל התנהל על מי מנוחות. אבל מה? בגלל ביקורת בינלאומית ובגלל דרישות של כל מיני גורמים בינלאומיים שתוקם ועדת חקירה ישראלית, הגורמים האלה היו בראש ובראשונה ממשלת ארצות הברית, אז החליטה ממשלת ישראל שצריך להקים ועדת חקירה. כן, הוועדה הזאת, גם כן, כשאני אומר ועדת חקירה, אז אולי אני אכניס אתכם פה לאיזושהי הבחנה. ועדת חקירה כמשמעותה בחוק ועדות חקירה, זו ועדה שמוקמת על ידי נשיא או נשיאת בית המשפט העליון, בעקבות החלטת הממשלה שצריך להקים ועדת חקירה כדי לחקור נושא או נושאים מסוימים. הממשלה, היו בממשלה גורמים שהתנגדו לזה שהנושא הזה יופקד בידי נשיאת בית המשפט העליון. והם העדיפו שהממשלה עצמה תקים את הוועדה. ואז מתעוררת שאלה של הסמכויות. לא עליה אתכם בפרטים המשפטיים. בסופו של דבר הורחבו סמכויות הוועדה בצורה כזאת, לפי בקשתי, בצורה כזאת שבעצם היא הייתה מבחינת סמכויותיה ועדת חקירה לכל דבר בעניין. כמו ועדה לפי חוק ועדות חקירה, הדבר היחיד היה שהיא הוקמה על ידי ממשלת ישראל. כעת, גם פה הייתה בעיה מיוחדת שעוד לא הייתה. והבעיה הייתה, אנחנו רצינו שגורמים בינלאומיים, בשבילם הוועדה הזאת יהיה לה כל המשקל שצריך להיות לוועדה שאנחנו רוצים שהיא עם פניה כלפי חוץ, תדבר אליהם. אז השמות של חברי הוועדה לא רק נבדקו על ידי גורמים ישראלים, אלא גם על ידי גורמים אמריקאים, שידעו בדיוק את מי עומדים למנות לוועדה. דבר נוסף שהיה ושעורר בעיה, אני אגיע לזה עוד בסוף, כי זה לדעתי אחד הלקחים החשובים מהוועדה הזאת, הייתה דרישה גדולה מכל מיני גורמים להקים ועדה עם איזשהו ייצוג בינלאומי. וזה לא קרה מעולם בישראל. והיו כאלה, היו מי שראו בזה כאילו פגיעה בריבונות שלנו, שאנחנו מקימים ועדה עם גורמים בינלאומיים. אומר לכם כבר כאן, אני חושב שזה היה בסדר גמור, ואני חושב שאפשר ללמוד גם לקח לעתיד. בסופו של דבר הוחלט ההשתתפות הבינלאומית תהיה על ידי משקיפים, 2 משקיפים בינלאומיים, ונקבע
כאן גם כן, מחוסר ניסיון ותקדימים, מה אנחנו עושים עם גורמים כאלה? הרי יש המון חומר סודי שבא בפני ועדה כזו. אז נקבע שאני אהיה מוסמך כיושב ראש הוועדה להחליט לאיזה חומרים הם יחשפו, באיזה ישיבות הם ישתתפו, מה יגישו להם לעיון. ההחלטה שלי הייתה שאני רואה בהם חברי ועדה. הם נקראים משקיפים, אבל בעיניי הם חברי ועדה, הם משתתפים בכל הדיונים. הם השתתפו בכל הדיונים גם הפנימיים שלנו, של חברי הוועדה. כל פיסת נייר שהוגשה לוועדה לעיון, וביקשנו המון חומר מהממשלה ומכל מיני גורמים אחרים, עדויות חסויות, הכל. הם ישבו בכל הדיונים, ואני אמרתי, אני לוקח את זה על כתפיי. בסופו של דבר זה הוכיח את עצמו, ובסופו של דבר לא רק שהם נתנו לנו מסמך שגם נכלל בדוח, שהם סומכים את ידיהם על האופן שבו הוועדה עבדה, ושהכל היה בשקיפות ובהגינות ובסדר, דהיינו מכתב של משקיפים, הם גם חתמו על הדוח כאילו שהם חברי הוועדה. והדבר הזה הייתה לו חשיבות עצומה מבחינה בינלאומית, ששני נציגים זרים לגמרי קוראים את הדוח, משתתפים בדיונים, ופשוט חותמים עליו כאילו הם חברי הוועדה. ההבדל היחיד היה שתחת שמותיהם לא נכתב חבר הוועדה, אלא נכתב משקיף בוועדה. וכמו שאמרתי לכם, אני חוזר ואומר, אני חושב שזה היה לקח מאוד חשוב. כעת, הניסוח של השאלה שהוצגה לוועדה, וכמו שאמרתי, למעשה כל עבודת הוועדה הייתה כאשר אנחנו עובדים כוועדת חקירה ישראלית. אבל מצד שני, ועדת חקירה ישראלית שפניה מופנים כלפי חוץ. השאלה הראשונה או המרכזית שהזכרתי כבר קודם הייתה, זהו נכתב בהחלטת הממשלה, בחינת הנסיבות הביטחוניות להטלת הסגר הימי על רצועת עזה והתאמת הסגר הימי לכללי המשפט הבינלאומי, התאמת הפעולות שננקטו על ידי ישראל לאכיפת הסגר הימי ביום 31 במאי לכללי המשפט הבינלאומי. לכאורה, במבט ראשון אפשר לחשוב נושא משפטי מובהק. ישראל מטילה סגר. מותר להתיר סגר כזה לפי כללי המשפט הבינלאומי או לא? שאלה משפטית. ההשתלטות על האונייה. מותר להשתלט על האונייה בלב ים או לא, לפי הכללים של משפט בינלאומי, שתכף נראה מה זה כללים של משפט בינלאומי. לכאורה פשוט. מה שקרה אבל בהמשך, התברר שזה לא מספיק. זאת אומרת, לא מספיק לתת תשובה משפטית. כי התשובה המשפטית הייתה כרוכה בהרבה מאוד בירורים עובדתיים. ואני כבר אביא לכם כמה דוגמאות. פה אני רק רוצה להדגיש בשלב הזה, ששוב פעם, בניגוד למה שהרבה אנשים מתוך אי הבנה או מתוך זדון בתקשורת הישראלית חשבו, אנחנו לא נתמננו לבדוק את תבונת הפעולות והאם הפעולות הצבאיות של ישראל נעשו בצורה הכי טובה שהן יכולים לעשות. אנחנו קבענו שכן, ואני חושב שכן, אבל לא, זאת לא הייתה המטרה. המטרה הייתה שוב פעם מבחינת משפט בינלאומי. האם הכל היה תואם לכללי המשפט הבינלאומי. עכשיו, הוועדה יצאה לדרך כשאין הגבלת זמן. היא יכולה לדון כמה שהיא רוצה ועד מתי שהיא רוצה, והתחלנו את הדיונים בשקט ובשלווה. אבל אז התברר שאחרי הקמת הוועדה הקים מזכ"ל האו"ם ועדה משלו,
זאת הוועדה, אם אתם עקבתם אחרי זה בתקשורת, המכונה ועדת פלמר. והוועדה הזאת הייתה אמורה לדון באותן שאלות ממש. זה יצר לחץ נוסף. לא לחץ מבחינה זו שנעשה את העבודה באופן יותר יסודי. זה היה לנו ברור מההתחלה שנעשה את העבודה בצורה הכי יסודית ואובייקטיבית. אני עוד ארחיק לכת, אני אומר לכם, אחד הדברים הראשונים שאמרתי לחברי הוועדה היה, אנחנו נבדוק בזהירות ובקפדנות. אם חס ושלום יתברר שישראל שגתה, או עשתה דברים שלא הייתה צריכה לעשות, אנחנו נכתוב את זה. זה יהיה גלוי, אנחנו לא נסתיר שום דבר. אני אצטער שאנחנו מגיעים למסקנה כזו, אבל אנחנו נכתוב את זה. ברוך השם, המסקנה הייתה אחרת. אבל בכל זאת, זה אחרת כשאנחנו יודעים שהמסמך הזה עלול לשמש לצרכים בינלאומיים של ישראל אחר כך. רק בהמשך הדברים התברר עד כמה זה היה חיוני. כשישראל הלכה לוועדת פלמר, לא היה בעצם איזשהו מסמך מסודר שבו היא מציגה את עמדתה המשפטית כלפי חוץ. הדוח של הוועדה היה ברור משלב מסוים, זה יהיה כתב ההגנה של ישראל בוועדת פלמר. אני אקדים את המאוחר ואני אומר לכם, אתם לא יודעים על זה, כי התקשורת הישראלית לא דיווחה על זה. ועדת פלמר של מזכ"ל האו"ם אימצה את כל המסקנות של הדוח שלנו. היה פרט אחד, שפה אני לא אמרתי את הכל, הם אמרו שלדעתם כפוף דבר אחד, השימוש בכוח בזמן ההשתלטות על המרמרה, השימוש בכוח היה מופרז. אני לא חושב ככה. והדוח, אני עוד אומר בהמשך לאיזה רמת דיוק ופירוט נכנסנו, אני לא חושב שאפשר היה לנהוג אחרת. כפי שאתם אולי זוכרים, נהרגו שם 9 נוסעים על האונייה. אם זה לא הייתה הקפדה וזהירות כפי שפעלו החיילים, היה מספר ההרוגים עלול להיות הרבה יותר גדול. עכשיו, אני ציינתי את זה בקשר לבדיקות העובדתיות של העניין. התברר למשל שכאשר בודקים את חוקיותו מבחינת משפט בינלאומי של הטלת סגר ימי, צריך לבדוק האם הסגר הזה משפיע מבחינה הומניטרית על האוכלוסייה. כעת הטענה שניתנה כלפי ישראל, שאני לא צריך להגיד לכם מי תמך בה, הייתה שישראל מריבה את האוכלוסייה בעזה. זה חייב אותנו להיכנס לבדיקה מה קורה בעזה. אני יכול להרגיע אתכם. אנחנו הגענו למסקנה, אחרי שבדקנו את הנושא ובדקנו את נושא הספקה לעזה דרך מתאם הפעולות בשטחים, שישראל מספקת לעזה את כל המזון שהגורמים העזתיים מבקשים. הם פשוט מעבירים הזמנה ויוצאת שיירת משאיות ומספקת את מה שצריך. אין שום סגר ושום הגבלה. נתון עובדתי שני, דרך החוף של עזה, אף פעם לא העבירו מזון לעזה או צרכים הומניטריים. לא היה שם נמל. יש שם איזה נמל דייגים. אף פעם לא העבירו משם שום דבר. אבל את הדברים האלה, כדי להגיע למסקנה אם הסגר הוא חוקי, היינו את כל זה צריכים לבדוק ולכלול בדוח, שיהיה ברור שהסגר הזה לא גורם להרעבה של האוכלוסייה נניח. בירור עובדתי אחר היה העניין ההשתלטות על האונייה. זה ברור לכם שזה מצריך בירור עובדתי. אבל פה עמדנו בפני קושי מאוד רציני שבעצם יצרה הממשלה.
הממשלה, לפי דרישת שר הביטחון והרמטכ"ל, החליטה שאי אפשר יהיה לחקור את החיילים שהשתתפו בהשתלטות על המרמרה, או על המשט בכלל. היו במשט 6 אוניות, בסך הכל כ-700 נוסעים, על המרמרה היו כ-590 נוסעים. מה אנחנו עושים עכשיו? איך אנחנו מוציאים דוח שיתאר לפרטי פרטים, ויש לנו דוח כזה, איך אנחנו מגיעים אל החומר שצריך להגיע אליו, כשאסור לנו לגבות את עדויות החיילים. אז אני רק מקדים כאן עוד דבר. כאן אנחנו נקטנו בדרך של תחבולה. אני לא יודע, אולי זה לא יפה להגיד תחבולה, זה כלפי ממשלת ישראל, אבל מה שקרה היה, בדוח הוזכר, בהחלטת הממשלה על הקמת הוועדה הוזכר דוח איילנד. אתם יודעים, האלוף איילנד שהוא במילואים, הוא היה צריך להכין תחקיר מבצעי, לא תחקיר משפטי כמו שלנו, תחקיר מבצעי של מה שקרה. והכין תחקיר. נכתב שם שהתחקיר הזה יוגש, בהחלטת הממשלה שהתחקיר הזה יוגש לנו. נכתב דבר נוסף, שהוועדה רשאית לבקש מאיילנד הבהרות ופירוט נוסף לתחקיר שלו. זאת הייתה הפרצה שלנו להגיע אל העדויות. אמרנו, עכשיו אנחנו רוצים ממך הבהרות לתחקיר שלך, ופירוט נוסף לדברים שאתה קבעת, על ידי זה שנגבה את העדויות של החיילים. ונבנה מנגנון שבאמצעותו נגבו עדויות החיילים, וזה נעשה. זה היה ברור עובדתי ענקי, באמת ענקי. על האונייה היו, אם אני מתמקד רק להשתלטות על המרמרה, היו כ-40 חיילים. אגב, זה הקפדנו מאוד, זה נשמר בסוד גמור, והחיילים שהעידו, העדויות שלהם מופיעות בנספח סודי, שעוד 100 עמודים מלבד הדוח שלנו, והם מופיעים לא בשמות אלא במספרים. זה נשמר בכספת, והסיפורים שפרסמו הטורקים כאילו שיש בידיהם את כל שמות החיילים שהשתתפו, והם ידאגו לנקיטת צעדים משפטיים נגדם, שקר וכזב. אז יכול להיות שמישהו ניחש משהו, אבל הכל נשמר בסוד ונגבו העדויות. אז כאן אני הבאתי כאן את השני נושאים שבהם היינו צריכים לעשות חקירה עובדתית מאוד יסודית. כעת אני רק אומר לכם אמרתי את הבעיות העיקריות שהיו לנו בתחילת העבודה, מי יהיו חברי הוועדה. אז מלבדי היה שם פרופסור שבתאי רוזן, שלמרבה הצער הלך לעולמו בזמן עבודת הוועדה, שהוא מומחה ממדרגה ראשונה, היה מומחה ממדרגה ראשונה למשפט בינלאומי, אולי גדול המומחים שהיו באותו זמן בעולם, ממש מומחה גדול. האלוף, כמובן אתם אולי ראיתם בתקשורת איך תקפו אותו בגלל גילו. החבר הנוסף שבאותה הוועדה בהתחלה היה אלוף עמוס חורב, אלוף עתיר ניסיון והישגים, שהיה עוד קצין במלחמת השחרור, וגם עליו, כמו על כל חברי הוועדה, היו התקפות מגונות. אני לוקח אותו בכוונה כדוגמה, כי זה מאפיין את זה. הפגם שנמצא לדברי התקשורת באלוף חורב היה, אתם כולכם יודעים את סיפור הל"ה, נכון? הל"ה. שבוע, לפני 64 שנים. כן.
אז יש אנחנו כולנו מכירים את הסיפור כפי שאנחנו לומדים אותו, ויותר מדויק או פחות מדויק על הערבי שהם פגשו ולא רצו לעשות לו כלום, והוא אחר כך הזעיק ערבים מהסביבה. לא, זאת לא האמת. האמת היא, במרכאות, שהאלוף חורב, שהיה אז מ"מ בערך בשנות ה-20 שלו, כשהתייעצו באיזה דרך, באיזה תוואי ילכו הל"ה לכיוון גוש עציון, אז אלוף חורב המליץ על תוואי מסוים. לדעתם של המבקרים בתקשורת, שהציגו את זה כדבר המעיד על שיקול דעתו המופרך של האלוף חורב, הם הביאו את זה כהוכחה. א', ההנחה היא שהוא גרם על ידי זה לאסון שקרה, על ידי התוואי שהוא המליץ עליו. ב', זה מה שהוא המליץ עליו כמ"מ צעיר בשנות ה-20, זה מעיד על שיקול דעתו הלקוי כשהוא יושב כחבר הוועדה בגיל 85. הוא אגב, הוא היה ראש אגף במטכ"ל, הוא היה נשיא הטכניון, נשיא רפאל, עסק ועוסק בהמון נושאים ציבוריים, אבל כל זה כמובן לא עמד לו, זו רק הערה. שני המשקיפים הזרים שצורפו לוועדה היו באמת אנשים שראויים לכל שבח מבחינת עזרתם לעבודה. אחד היה האלוף, תת-אלוף קנט וואטקין, הוא היה פרקליט צבאי ראשי של צבא קנדה, עם ניסיון רב מאוד ובקיאות יוצאת מן הכלל במשפט ימי ובלוחמה ימית. והשני היה לורד דיוויד טרימבל, שהוא ראש ממשלת, זה נקרא השר הראשון של ממשלת אירלנד הצפונית, והוא חתן פרס נובל לשלום על המשאים והמתנים שהיו שם באירלנד בכל מיני תקופות. אנשים יוצאים מן הכלל. אגב, ביקרו גם אותם וגם עליהם כתבו כל מיני דברים מגונים. אני רק אביא דוגמה על הלורד טרימבל. מישהו הצליח למצוא איזשהו עיתונאי שבצעירותו, כשהוא היה סטודנט למשפטים באירלנד, הייתה לו תגרת ידיים עם איזשהו בחור אחר. זה רק מעיד על הרמה. אני החלטתי שאני לא מדבר על זה, אבל אני כבר לא הצלחתי להתאפק. כל האנשים האלה, כמו שאמרתי, הצוות הזה עבד יחד, ובאמת זו הייתה עבודה יוצאת מן הכלל. אני, אחרי זמן קצר, הגעתי למסקנה, כמו שאמרתי לכם, שצריך להרחיב את סמכויות הוועדה ולהפוך אותה לוועדת חקירה, ובהזדמנות הזו להוסיף עוד 2 חברים, ונוספו לוועדה השגריר ראובן מרחב, שהיה פעם מנכ"ל משרד החוץ והיה איש מוסד, ופרופסור מיגל דויטש, שהוא מאוניברסיטת תל אביב. כעת, אגב, הייתה לנו עוד איזו בעיה עם הכנסת נשים לוועדה, אבל פה הייתה בעיה שנגעה לא רק לנשים בוועדה, לא הייתה לי שום התנגדות לנשים. פרט שלא הובא, לא פורסם, זה שכל המועמדים הראשונים שלי להרחבת הוועדה לפני שצרפו מרחב ומיגל דויטש היו נשים. אבל הם נפסלו, כמו שנפסלו המון גברים. אני מעריך שנפסלו כ-20-30 מועמדים לוועדה. למה? הממשלה החליטה שתהיה בדיקה קפדנית של כל המועמדים, ואם חס ושלום איזשהו מועמד לוועדה הביע איזושהי דעה שמחשידה אותו בנטייה לטובת ישראל, או בסכסוך הזה, בעימות הזה עם הטורקים, בנטייה לצד מסוים, הוא ייפסל. וכך נפסלו, למשל, אחד המועמדים לוועדה היה אחד ממפקדי חיל הים לשעבר, שלדעתי היה יכול לתרום תרומה רצינית מאוד לעבודת הוועדה, אבל הוא נפסל, כי הוא נתן הרצאה באיזה פורום, והוא אמר שהוא חושב שחיל הים היה בסדר גמור עם הפעולה הזאת.
אז זה שהוא אמר שזה היה בסדר, פסל אותו. מה אני אגיד לכם? אלה היו חבלי תחילת עבודת הוועדה. כעת אני אולי בכל זאת אקריא לכם כמה מילים דברי הפתיחה לדוח. אז נכתב שם, בהקמתה של הוועדה קיבלה על עצמה הוועדה כוועדה וכיחידים שליחות קשה ומייסרת של בירור האמת בסוגיות שלשמן הוקמה. הוועדה שנקבע כי תהיה עצמאית ובלתי תלויה, ומאחורי כל אחד מחבריה עבר רב שנים של עצמאות ואי תלות במילוי תפקידיו השונים, יצאה לדרכה. בחקירתם של הנושאים שבפניה, חקירות מורכבות, מסובכות וממושכות המצריכות עיון בפרטי פרטים, הן במישור העובדתי הן במישור המשפטי, דקדקה מאוד מאוד ועשתה כל שבכוחם של בני תמותה שהוטל עליהם לשבת בדין כזה לעשות. הוועדה שקדה על מלאכתה ושאפה להגיע לחקר האמת המלאה, אמת לאמיתה, אפילו אם היא קשה ומכאיבה. זה מה שאמרתי קודם. לאורך כל דרכנו קיווינו וייחלנו שלא תצא חלילה תקלה מתחת ידינו, ושלא ניכשל בדבר עובדה או בדבר משפט. אנו מקווים שעלה בידינו להגיע לכך. אני פה לא יכול להתאפק מהנטיות שלי כמורה. המילים האלה שלא ניכשל בדבר עובדה או בדבר משפט, מצלצל לכם משהו? מה? כן, אז זה מצלצל לכם, אז זהו. טוב. עכשיו, עוד נושא שאולי קצת צריך להבהיר אותו. אמרתי כל זמן, אנחנו היינו צריכים לבדוק אם מה שישראל עשתה, גם בהטלת הסגר, גם בהשתלטות על האונייה, זה בהתאם לכללי המשפט הבינלאומי. מה זה כללי המשפט הבינלאומי? והמשפט ששורר במדינת ישראל, אז נניח שניים עשו חוזה, אוקיי, אז אני לוקח נניח את חוק החוזים והפסיקה שיש על חוק החוזים. יש לי חוק. יש לנו חוק פלילי, יש לנו בחוק פלילי נניח הגנות שיש לאדם שנניח תוקף את חברו, אני ארדור לזה. מה יש לנו במשפט הבינלאומי? אז יש כמובן מסמכים כתובים. יש אמנות בינלאומיות שונות, יש הסכמים בין מדינות, ויש מה שנקרא משפט בינלאומי מנהגי. מנהגים שהתפתחו במשך השנים, שתות אוניות בים, יש כל מיני מנהגים שהתפתחו. אני רק אביא דוגמה למנהג יפה שמי שראה סרטים על שודדי ים, אז הוא יודע על המנהג היפה שתופסים את מפקד ספינת הפיראטים ותולים אותו, אם משתתים על האונייה, תולים אותו על תורן האונייה. הנה דוגמה למנהג יפה. אז יש מנהגים. טוב, אבל זה מפוזר, זה קיים בכל מיני מקומות. בשנת, נדמה לי 1994, אם אני לא טועה, התכנסה באיטליה קבוצה של מומחים מכל מיני מדינות, מומחים בינלאומיים, בעיר סן רמו, והם ישבו וגיבשו יחד, אספו יחד את כל הכללים של משפט בינלאומי מנהגי, בניגוד למשפט כתוב. משפט מנהגי, המנהגים שיש, אספו אותם יחד, וזה הפך להיות מה שנקרא מדריך סן רמו. זה לא אושר באו"ם או באיזשהו גוף בינלאומי, אבל יש לזה את המשקל שלו, שטובי המומחים למשפט בינלאומי השתתפו בדבר הזה. אז זה היה בעצם המקור העיקרי
לעבודת הוועדה. זאת אומרת, כשאנחנו שאלנו את עצמנו, האם נושא מסוים הוא בהתאם לכללי המשפט הבינלאומי, אז אנחנו הסתייענו בראש ובראשונה בכללי סן רמו. זה לא היה הדבר היחיד, היו עוד מסמכים. אני אביא דוגמה, יש המדריך למפקד אונייה בצי האמריקאי, שכולל כל מיני מנהגים ומסמכים ודברים שהתהוו במשך השנים בצי האמריקאי. אז גם זה היה נניח מורה דרך בשבילנו. בסופו של דבר, על פי הדברים האלה היה לנו איזשהו בסיס לבדוק האם מה שנעשה הוא בהתאם לכללי המשפט הבינלאומי. וכשאמרתי קודם על הטלת סגר, אז השאלה המרכזית שנבדקה הייתה מתי מותר להטיל סגר ומהם התנאים להטלת סגר. אז סגר ימי, רק כדי להמחיש לכם על מה מדובר, אתם רואים לנגד עיניכם, אני מניח, את החוף של ישראל מהצפון דרומה. אנחנו על יד בקטע שעל יד רצועת עזה. אז תראו לעצמכם שמציירים לתוך הים מלבן, מספר קילומטרים לתוך הים, בקו לאורך החוף. זה אזור הסגר הימי. כעת יש כללים, אמרתי איך הכללים האלה נוצרים, יש כללים מסוימים איך מטילים את הסגר. אז א', צריכות להיות סיבות להטלת הסגר. במקרה של ישראל הסיבה הייתה לא למנוע אספקה, אלא למנוע הכנסת אמצעי לחימה לתוך רצועת עזה. זאת הייתה המטרה של הטלת הסגר, וזו מטרה לגיטימית. דבר נוסף שקיים בכללים האלה, זה שכאשר מטילים סגר, אז צריך לפרסם את דבר הטלת הסגר. אז כל האמצעים של התקשורת הימית, ויש כאלה, ערוצים מסוימים של רדיו וכולי, מודיעים ומפרסמים את המפות. כל אחד יודע שלמשבצת הזאת אסור להיכנס. מוטל סגר. עכשיו בכללים האלה גם מופיע, לאכזבתם של כמה אנשים, מופיע שאם יש למישהו כוונה להפר את הסגר, כוונה להפר את הסגר, לא שהוא נכנס למשבצת, הוא מרחוק, הוא בא, מתקרב, יש לו כוונה להפר את הסגר, מותר למנוע ממנו להתקרב לאזור הסגר. לא רק שמותר למנוע ממנו, אפשר גם למנוע את זה ממנו על ידי זה שפותחים באש על האונייה הזאת. פשוט פותחים עליה באש, מה שישראל לא עשתה. פותחים באש על האונייה. אגב, במקרה שלנו, של ישראל, אז ההשתלטות על האונייה הייתה ב-31 במאי, בשעה 4:31 בבוקר, התחילו לעלות החיילים הראשונים על האונייה, כשהיא הייתה במרחק של בערך 100 קילומטר מחופי ישראל, והייתה סיבה. לא רצו לקחת סיכון שאם יש משהו בתוך האוניות או בתוך המרמרה, בבטן האונייה, טילים או משהו שאם האונייה תתקרב אפשר יהיה לפגוע ביישובים לאורך החוף, אנחנו לא רוצים לקחת את הסיכון שזה יהיה במרחק מסוים. מותר לעשות את זה. אגב, אני רק רוצה פה להעיר שכאשר האוניות התקרבו, אז בהתאם לכל הכללים ניתנה להם התראה, אותתו להם והזהירו אותם, אתם נכנסים לאזור של סגר ימי, חזרו על עקבותיכם. ההתראה הזאת נמסרה לכל האוניות בכל אמצעי הקשר ויותר מפעם אחת. היו תגובות כמו אנחנו מביאים איתנו הומניטרי, מה שהיה נכון רק באופן חלקי, אנחנו מביאים איתנו הומניטרי אז מותר לנו להיכנס. ב' אנחנו נעשה מה שאנחנו רוצים,
והתשובה המוצלחת ביותר לפנייה של ישראל לא להיכנס הייתה לכו לאושוויץ. כמובן מעיד גם כן על הכוונות ההומניטריות והרוח ההומניטרית של אנשי המשט הזה. כל הדברים האלה, על ההודעות שצריכות להימסר וכולי, כל הדברים האלה מופיעים בכללי סן רמו ונבדקו, אמרתי, גם לפי מקורות נוספים. כעת, לגבי בירור העובדות של ההשתלטות. אמרתי כבר על בירור העובדות שכרוכות בצד ההומניטרי של הטלת הסגר הימי, שבדקנו גם מה קורה שם בתוך עזה, מבחינת מזון נניח. ההשתלטות, אז סיפרתי לכם איך אנחנו הגענו אל החומר הזה. פה הבדיקה הייתה כפולה. יש הבחנה במשפט הבינלאומי בין אנשים שנחשבים לוחמים. לגבי לוחמים מותר לנהוג בדרך מסוימת. אזרחים שאינם משתתפים בפעולות לחימה צריך לנהוג בהם אחרת. מה זאת אומרת אחרת? גם בהם, אם נניח יש קהל שמתפרע באיזשהו מקום, מותר למשטרה לנסות להשתלט עליו. אבל ההשתלטות עליו היא גם כן צריכה להיות מידתית. נניח שוטר או חייל שהמון מתפרע מתנפל עליו, מותר לו לנסות להגן על עצמו, על חייו. אז הדרך לבחון את פעולתו של כל חייל וחייל